עוד שתי אזרי ניווט ב-TSD זה כיוון כללי ו-ADF. נחץ על מסך כפתור אינסטרומנט, נגיע למסך הזה של האינסטרומנט, הדינג נגיד נבחר 270, ובעצם ייצור לנו איזה כתר כזה שיסמן לנו כיוון של 270. פשוט. הדלקת ה-ADF נעשית על ידי לחיצה על יוטיל במסך האינסטרומנט, ולמטה נלחץ ADF כדי שהעיגול יהיה מלא, ובעצם נדלק לנו מסך ה-ADF. כרגע למעלה רשום את התדר ואת הפריסט שאנחנו בחרנו, הדיפולטי זה בטומי 430, אפשר לראות במפה באמת זה בטומי 430 ה-ADF. החלפת ערוץ ADF פשוט בוחרים ברשימה פה, לוחצים על טיון וזה משתנה למעלה. עוד טיון, שוב קופץ. בתצוגה ב-HDU נוכל לראות עיגול שלמט, קו שלמטה יש עיגול שמסמן את הכיוון ל-ADF. איך עושים, איך משנים ADF ידנית? יוצאים מיוטיל, לוחצים על פריקוונסי ורושמים ADF סתם, ADF שבחרנו, 353, Enter, וזה קופץ לכיוון.